אנחנו הולכים להכין חביתת מצה. דבר ראשון מה שעושים זה מחממים מחבת עם שמן, באותו זמן משקשקים 2 ביצים, כאילו אפשר כמה שאתם רוצים בתכלס, אבל כדאי לשקשק היטב. מחכים שהשמן ירתח, שהביצה תהיה משוקשקת היטב. עכשיו לוקחים מצה, את המצה מרסקים ומכניסים לביצה לפני בישולה. אנחנו עושים מתכון. מוסיפים גם מלח ופלפל לפי הטעם. אוקיי, לאחר שהרבבנו ושברנו את המצה ושמנו מלח ופלפל לפי הטעם, אנחנו מוכנים להכנת חביתת משפחות. עכשיו פשוט שופכים את זה ועושים ככה ומחכים עד סוף ההכנה.